ערב טוב לפישל רוזנפלד. ערב טוב. מה שלומך? מה שלומך פישל? ברוך השם, איזה מחיאות כפיים ביבי קיבל לפני שעה. כן, לא ראינו את זה. זה בגלל שהוא נתן שבחים לשרה. אנחנו זה לא... בגלל שהוא דיבר כמו שהוא לא דיבר עצמו, אבל המחיאות כפיים התחילו עוד לפני שהוא התחיל לדבר. זה מה שמעניין. ומכיוון שאנחנו יושבים פה באולפן ולא הזדמן לנו לראות את הנאום או לשמוע אותו, היינו שמחים אם תיתן לנו תקציר של דקה מהנאום. סטיב, אין לי, תקציר יש לי, כן. הוא התחיל בעיקרון. כמובן, הנאום לא בקונגרס, כן, זה... ועידת אייפק. זה ועידת אייפק. אגב, דווקא הארגון החרדי ולא מד"א, איחוד הצלה קיבלו שם פרס מכשירים חדשניים להצלת חיים. יפה מאוד. איחוד הצלה, הם באמת יש להם מכשירים בסכומים של מיליארדים. עזוב, מה אמר ביבי בנאום? ביבי הסביר להם כמה שזה רע וכמה שהסביר להם, זה יותר מסוכן לעולם מאשר לישראל. ביבי יותר הסביר את זה לקהל האמריקאי שהם לא יודעים מה קורה, לנו זה לא היה ממש חדשות, הקהל האמריקאי הוא הסביר את זה באופן שונה והוא פעק האם אתם רוצים לחיות. כלומר, למרות כל המהומה, הקהל האמריקאי לא יודע על מה מדובר? מסתבר שלא, כי איך נדמה, לדוגמה, מהיום, לפני שעתיים בערך, אז בנט היה בפוקס ניוז, והם שואלים אותו, אתה תראה כמו רייצ'לר, אני יודע איך קוראים לזה, זה שהתריע לפני השואה, ותחקו ממנו, ובסוף קרה השואה. אתה נראה בדיוק כמוהו, כאילו, אתה מדבר לקיר, אף אחד לא יאמין לך. זה אותו דבר ככה, הוא הסביר לאמריקה, האמריקאים... האם הנאום של ביבי היום מרמז על משהו שהוא הולך להגיד מחר בפני הסנאט? מרמז? זה לא מרמז, זה אומר בפירוש שהוא תואר, זאת אומרת, כל הנאום שלו הוא דיבר בתום, דיבר אף פעם, והוא גם כן היה מוד, הוא באמת בלחץ, לא סתם לחץ. הבנתי. הוא בחזרה אלינו 15 יום לפני הבחירות, מה מתרחש מתחת לשטיחים? מה מתרחש? V15, קמפיין V15 של המחנה הציוני, משיק לפני זמן קצר סרטון חדש, שרואים אנשים מצביעים בקלפי וביבי אורז מזוודות והולך. הולך לאן? לבית מעון ראש הממשלה, לקיסריה. כאילו זה בטוח שהוא לא יהיה ראש הממשלה, זה בעיקרון... נו, יש שיר כזה בדרך לקיסריה. כן, לי שלא ייגמר לעולם. כן, אבל לא, הכוונה הם רוצים להכניס לאנשים, בפרט ברשתות החברתיות, להכניס להם לראש, אין, ביבי כבר לא יהיה ראש ממשלה, הוא כבר, איך אומרים, כבר הורס את המזוודות. בסדר, אני חושב שזה קמפיין לגיטימי, כמו שהקמפיין שהליכוד עשה, שמנסה להשוות בין ביבי ודוד בן גוריון, מנחם בגין ולוי אשכול. לבגין כולם היו רוצים להיות בגין. כן, אבל בגין היה רק אחד. גם כחלון, גם זה, כל אחד לוקח את מה ששווה לו. כן, בוודאי, אבל אתה יודע, קצת להשוות בין ביבי לדוד בן גוריון, קצת קשה. הראשון היה... דוד בן גוריון היה גם יותר חברתי. כן, אבל דוד בן גוריון היה איש עם חזון, וביבי בעיקר מונע על ידי יצר ההישרדות. כן. תשמע, אבל הנאום של ביבי היום בהחלט מזכיר את הזמנים האלה. השאלה זה מה הכוונה שעומדת מאחורי זה, אבל שוב פעם, כשאתה רואה את סרטון של מנחם בגין באחד מהנאומים שלו, דוד בן גוריון, ואתה רואה היום את ביבי באיפא"ק, זה מאוד מאוד דומה. הכוונות שמאחורה זה כבר הבדל. יפה, לא חשוב מה הדעות שלי, העיקר שהוא מייצג בכבוד את מדינת ישראל. את האמת אני חושב, אם זה באמת ככה כל הזמן ולא רק בתקופת בחירות, אז אני לא כל כך מתנגד, כי מה אכפת לי איזה אינטרס יש לו, הוא עושה משהו טוב. הוא מלקט אבל אם זה רק בתקופת בחירות... אתה שואל איזה אינטרס יש לו, כאילו שאתה לא יודע. הוא נסע לארצות הברית על מנת להוסיף מנדטים לרשימת הליכוד. זה ללא ספק. אגב, זה לא ממש כמו שאתה אומר את זה, כי הוא נזהר בכל הנאומים לא להזכיר את המילה של הבחירות בארץ, כי הוא לא רוצה לפרגן לאובמה את אתה מוכן להסכים איתי עם עובדה אחת שבנאום לא מסיימים את פרויקט הגרעין האיראני, נכון? נכון, אבל... עם כל הכבוד לראש ממשלתנו היקר, גם אם הוא היה נוסע יום אחרי הבחירות ונושא את הנאום שלו בגבעת הקפיטול, לא היה קורה כלום, הוא לא היה מקומם עליו את נשיא ארצות הברית. לא, יש כאן הבדל ענק, אני אסביר לך את זה, קודם כל לא, אני לא בעד הנסיעה, כי זה קמפיין בחירות איכשהו. יפה. אבל הוא נזהר שלא לפתוח את... הוא נזהר שלא לדבר קודם כל, אולי הוא תכנן לדבר מהבחירות. אבל אחרי הסערה שהייתה כאן בשבועיים האחרונים, גם כאן וגם בארצות הברית, הוא נזהר על כל אות, לא כל מילה, כל אות שיוצא לו מהפה. הוא לא יפרגן לאובמה את הכותרת בתקשורת שהוא היה צודק. אוקיי, עכשיו בשלושה ימים האלה, המלחמה זה על הכותרת בתקשורת הבינלאומית,
בפרט וגם בתקשורת הישראלית, מי יקבל את הכותרת היותר טובה והיותר גדולה, ואחרי זה הוא אימפור של איראן. עכשיו, כמובן שזה מוסיף לו, אבל תוך שמצד שני, יש כאן הצבעה בקונגרס, זה באמת, איך אומרים, זה באמת דבר שבוא נדבר דוגרי, זה מסובך לישראל, אתה צודק, כמו שנפסי בנט אמר היום לפוקס ניוז, אומר להם, איראן יש טילים בין יבשתיים אם הם רוצים לחסל את ישראל, אומר להם, טיל גרעינים צריכים בשביל לשלוח לאמריקה וללונדון, זה כבר הסבר בינלאומי, אבל הוא בהחלט צודק שטילים אחרים גם משמשים את איראן שיכולים להגיע לישראל, אבל עצם העובדה שאיראן מכריזה, קבע להם ועדה, בתקשורת, כן, אנחנו רוצים לחסל את ישראל, מממנים את חמאס, מממנים את לא יודע כמה ארגוני טרור רק בשביל שיחסלו את ישראל. הנקודה ברורה, פישל. בוא, תרשה לי לשאול את השאלה הבאה. לעניות דעתך, מי מהמפלגות מתנדנדת באחוז החסימה, לכאן או לכאן? תלוי באחוז החסימה. תשמע, אם באמת הקמפיין של הערבים יצליח. תשמע, במערכת הבחירות האחרונות היה לנו 57% הצבעה. כן. ובבחירות האלה צופים לפי סקרים 90% הצבעה, שזה יפה. בגלל הערבים שיוצאים בהמוניהם. מה קורה אז? אז בסדר, אוקיי, אז לשיטתך, לערבים יהיו 14 מנדטים. מי מהמפלגות היהודיות מתנדנדת? אוקיי, זה מה שאומר לך. אם באמת זה יקרה שהמפלגות הערביות שהערבים יצאו בהמוניהם, אז אף כל מנדט זה הרבה יותר, אז יש לך הרבה לאחוז החסימה, ואז יש לך את יחד, שכנראה גם לא תעבור, יחד של אלי ישי, אם יהיה באמת אחוז הצבעה גבוה מאוד. אתה צופה שהם לא יעברו? אם יהיה אחוז הצבעה נקי שכל הערבים יוצאים בהמוניהם, אז זה יהיה להם 4 מנדטים. הבנתי. עכשיו יש לך את... מי עוד מתנדנד? מתנדנד, אני לא יודע... ליברמן עובר את אחוז החסימה? אז אם יהיה אחוז הצבעה גבוה, אז ליברמן, אני לא אגיד שהוא לא עובר, אבל הוא מתנדנד. גם מרץ מתנדנדת על זה. מה אתה אומר? אז הרבה נדנדות יהיו לנו. תשמע, זה אחוז הצבעה פי 2, זה מ-57% הצבעה ל-90% הצבעה שצופים הסקרים, 90% הצבעה. לא יכול להיות, הערבים לא מהווים כזה מספר בקרב המצביעים שהם יכולים להכפיל את אחוז ההצבעה. זה לא יכול להיות. משהו באריתמטיקה פה לא מסתדר לי. אני כן אסביר לך, פשוט מאוד. כי תמיד לא כל הערבים היו יוצאים, כי כמו שאסביר לך היום, יש אנשים אומרים, יאללה, הוא רב, אני לא מצביע לאף אחד וחופש של עם ישראל, כן? אוקיי. אז יש הרבה אנשים שלא מצביעים, רק בגלל שיש הרבה מפלגות ויש תחרות ויש קמפיינים. אז ברגע שזה מפלגה אחת, אז זה יותר. אבל עובדתית, פישל, המגזר הערבי מונה היום בארץ כ2 מיליון איש. מתוכם יש בערך 1 מיליון בעלי זכות הצבעה. 1 מיליון לא מכפיל את אחוז ההצבעה. רק שנייה, אבל יש לך מינימום 50% הצבעה שלא הלכו להצביע בפעמים הקודמות, כי הם לא רצו להסתבך עם הזה. יש לך כאן את הגידול המשמעותי שיש בערבים, הם מוצאים ילדים כמו מים אפשר להגיד, ואז זה גידול טבעי מאוד עלק, כמו גם בציבור החרדי. אחרי זה יש לך גם שיש להם עכשיו קמפיינים מאוד חזקים, שקורא להם ללכת להצביע לא רק בגלל שזה מפלגה אחת ואין עכשיו... אז יפה, אז מה שאתה בא ואומר לי בעצם, שהעתיד שלנו הוא בידי הערבים, נכון? כן, הם רוצים להיות מפלגה שלישית בגודלה, להיות יותר יודע מהבית היהודית. נסגור את התוכנית, נסגור את התחנה ונלך הביתה. פישל, מה אתה אומר על העימות שהיה בערוץ 2 בין דרי לאלי ישי? העימות שהיה בטלוויזיה, אתה צפית בו? כן, אבל יש שם הרבה, אנחנו לא נספיק לדבר על כולם. אנחנו לא רק נדבר על העניין של אלי ישי מול אריה דרי. מה התחושות ב... היית הולכת על משהו אחר, אבל לא משנה. לא, דווקא עניין אותי העניין הזה, מכיוון ש... אתה מתומכי ש"ס? אני לא ש"ס ולא יחד. הבנתי, אתה אשכנזי, אז בגלל זה אתה לא במש"ס. את האמת שאני לא מצביע לאף אחד. זה האמת. אתה לא הולך להצביע? כאילו בראש שלי אני יוצא תומך בש"ס פשוט מאוד, כי בינינו יש קלטות, יש הכל. מי ששמע לפני הקלטת את כל הדרשות, את כל השיעורים של הרב עובדיה, ידע שזה השפה שלו, וגם רבנים משנים הרבה פעמים לדעתם, וגם אומרים להם את מה שהם חושבים שזה באמת ככה. עכשיו, אתה... הכרזת שנתנו לך פיקדון ואתה תחזיר אותו אחרי שתהיה יותר מהכן. אני לא טועה, מבין חברי הכנסת שהיו בש"ס, אלי ישי הוא בין הבודדים שטרם הורשעו במשהו, נכון? כן, אבל זה לא משנה מי הורשע. לא, אני אסביר לך למה. זה לא זמני, נכון, פישל? אני אסביר לך גם למה, כי מי שרוצה, אם יש בעיה עם הרשעה, אז זה אמור להיות בחוק, שמי שמורשע לא יכול לחזור לעולם. כמו שיאיר לפיד טוען שצריך לעשות. אבל
מצד שני, יאיר לפיד אמר לדרעי בעימות שהוא מוכן לשקם אותו. אתה יודע מה זה אומר? שהוא מוכן לעשות אותו עוד פעם. זה אומר שזה היה משפט של התנסות לא יפה, אבל נעזוב את זה. ראית מה, זה היה קטע יפה, כשבנט החזיר לו? כן. הוא הגיע, אמר לבנט, לקחו כסף התנחלויות, אתם לוקחים הרבה כסף, אז בנט אמר לו איזה כסף, אז הוא ככה מגיע, בינינו, אתה יודע כמה יצא מהמשרד. עכשיו אתה וסורמן להבין לערוץ 2, אתה חושב שזה באמת היה. אז בנט ככה החזיר לו, זה שאתה עוזבת עכשיו את הגבות למטה, לא אומר שזה באמת היה. זה סרטון, לקחו את הקטע הזה, קטע של 20... פישר יקירי, היה, כמו תמיד, היה נעים מאוד לשוחח איתך, אך זמננו קצר, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. אבל אנחנו ניפגש בשבוע הבא. אנחנו ניפגש שבוע הבא, שבוע לפני הבחירות. תודה רבה לך. ונקווה לבשורות טובות. יש משהו מעניין למי שגר ברמות. כן. בירושלים יש בלגן ענק. מועצת הרבנות הראשית מוציאה מכתב מטעם מועצת הרבנות, חתומים כל הרבנים, כל החברים במועצת, שפורים ברמות זה בט"ו, זאת אומרת שושן פורים יום שישי, אוקיי? 5 בלילה. הרב עמאר, הראשון לציון הרב עמאר, הוא לא באמת, יש לו רק את הכינוי, הוא מוציא מכתב שהוא יודע באמת שזה נושא מאוד רגיש. אותי יותר מעניין מה אומר הרב מצגר. תשאל אותו בחקירות של השב"כ. בדיוק, אתה יודע, עם 7 מיליון שקלים. לא, אבל הוא אומר שפורים זה ביום רביעי, זאת אומרת י"ד. מה שקורה זה שאנשים שגרים ברמות לא יודעים מתי פורים אצלהם. ברור, כי זה מעבר לקו הירוק. הירוק. מוזר מאוד. קיצור. כן, פורים של גויים. פישל רוזנפלד. לא, הרב אמר שבאמת זה נושא מאוד רגיש, אבל לא הולך להחליט וכל כך מהר, שנה הבאה ידעו. עם כל הכבוד, אני אומר ההפך. פישל, שיהיה לך חג פורים שמח. אמן. טוב. תודה.